שאתם פשוט חייבים לדעת על ברול סטארס. דבר ראשון, אתם אף פעם לא ראיתם את הכפתור הזה, רשימת ערכים. הכפתור הזה, או בעצם אני לא יודע מהו, הוא שולח אתכם לאיזשהו אתר, אפילו לא ראיתי מה זה, אבל בקיצור לא היה את זה קודם. ועכשיו אני אראה לכם עוד משהו. דבר ראשון, שינו משהו בסקינים, שבמקום שהם יהיו אפורים, למשל אין לי מפה את ג'ונט, בסטר, פינקס, לומי וצ'אק, ופשוט הם צבעוניים. וגם דבר שני, שינו את הסקין של צ'אק. אז כן חבר'ה, שינו את הסקין של צ'אק. וגם אם אתם תראו על העיניים שלו יש שחור. ועכשיו אני אעשה איתכם שטחי אימון, תראו מה השתנה ביריות שלו. אז כן חבר'ה, הגעתי לשטחי אימון, ותראו איך הסקין של צ'אק האדיר יורה. טוב, יש לי קצת לאגים. אז אני יצאתי מהשטחי אימון. עכשיו תראו שתהיה פתיחה של האירוע הזה, קרב על ממלכת קטנה, שהאירוע יתחיל בעוד 7 ימים ו21, וגם הפתיחה של הזה, אני לא יודע מה זה בכלל, לא יודע איך קוראים לזה, אבל ראיתי את זה בסרטונים. זה יתחיל גם עוד 7 ימים ו21 שעות, זה וזה יתחילו באותו זמן. אז עכשיו אני חייב להראות לכם משהו דחוף. ההייפר צ'ארג' הגרוע של פם. ההייפר צ'ארג' שלה לא עושה כלום. בואו אני אסביר לכם. אני ניסיתי כל הזמן ללחוץ על הזה. אני לחצתי פה וכל הזמן זה אמר לי בקרוב. אבל קודם היה לי איזשהו באג. שנייה, אני אעצור רגע את הסרטון, יש פה הנה, אני קודם לחצתי מלא פה, וזה אמר לי בקרוב. אז אני פשוט נכנסתי לשטחי אימון. ותראו, גם עוד משהו חדש קרה, רגע אני אסביר לכם אותו. תראו, זה ככה וככה. תראו, אני מפעיל את ההייפר צ'ארג' של פם, הוא לא עושה כלום. רואים? ההייפר צ'ארג' של פם עושה לאגים, הוא לא עושה כלום. הוא רק עושה מגן של טיפה, אבל זה לא הדבר הכי טוב בהייפר הזה. קודם, כשהיה לי את הבאג הזה, אז אני לא הצלחתי להבין מה כתוב על ההייפר צ'ארג' של פם. אין לו שם, ככה הבנתי כשהיה לי באג, ואני וואו. תראו, אותו דבר. וגם כשהיה לי באג, אז אפילו לא אמרו מה החיזוקים לסופר טעינה, רק היה כתוב שם תכונת סופר וכלום, לא היה כתוב שם כלום. אז עכשיו אני אראה לכם מה עשיתי כדי לבדוק את זה. אז תראו, ההייפר צ'ארג' הזה קיים רק בשטחי אימון, ואני אראה לכם עוד. אז אני ניסיתי את הדמויות שאומרים שיצא להם הייפר צ'ארג' בקרוב. וגם אני חייב להודיע לכם, בקרוב, אני לא אומר שעכשיו, אני אומר שבקרוב יצא הייפר צ'ארג' גריף וקנג'י ושל פם. כן, את זה כבר, וגם מזמן כבר היה.
ואתם לא תאמינו, גם יצא בקרוב ההייפר צ'ארג' של קלנסי. אפילו אתם לא תאמינו, בקרוב יוצא הייפר צ'ארג' של לילי, אחרי שכולם חיכו לזה ורצו שיצא הייפר צ'ארג' המטורף שלה. האולטי הפרחוני שלה זה כבר לא מספיק, וגם אשכרה יוצא בקרוב הייפר צ'ארג' לאמבר. אני חייב להודיע לכם חדשות שאתם פשוט, אתם לא תאמינו, אבל ההייפר צ'ארג' של קיט לא יצא בקרוב. כולם חיכו לזה, אבל אני לא רוצה פשוט שיצא הייפר צ'ארג' לקיט, שפשוט הוא יהיה שבור מדי ופשוט ישבור את המשחק. אני פשוט לא רוצה את זה. אם יצא הייפר צ'ארג' לקיט, אני מוחק את ברול סטאר. וגם, בקשר לפם, בואו נעשה איתה רגע משחק אימון. תופסים יהלומים. נבדוק מה ההייפר צ'ארג' שם עושה ונבדוק אם ננצח אותו. לא, סתם, לא יהיה לנו ההייפר צ'ארג'. אתם לא, אי אפשר להתפלא, כי זה משחק אימון, לא שטח האימון. רק הודעתי את זה למי שלא יודע, אני ברולטוק בשבילכם. ברולטוק. טוב, הנה, תראו. כמו שאומרים, לא כוחות. תראו. עכשיו אני ניסיתי מלא ברולרים שעדיין פשוט שעדיין אין להם הייפר צ'ארג', אבל יצא להם בקרוב. ופשוט הייפר צ'ארג' של פם נראה מוזר רצח. נראה כמו איזה מישהי מרושעת, ופשוט זה נראה אותו דבר. אז אני רק אומר לכם לא לקנות את ההייפר צ'ארג' של פם, לקנות גאדג'ט סתם בצחוק. את זה סתם בצחוק. וגם אני תכף משדרג את דראקו לרמה מקסימלית, דראקו אביר האפל כלומר, כי יש לי את הסקין הזה, הצגתי אותו, שתי חשבונות. טוב, וגם שינו, כן, אמרתי לכם, הסברתי לכם על כל מה שינו. פשוט אני ניסיתי את כולם חוץ מפם שיצא להם הייפר צ'ארג' בקרוב, ופשוט ההייפר צ'ארג' שלהם לא יצא בשטחי אימון. אז תגידו לי אם אתם אהבתם את הסרטון הזה ואתם חושבים שצדקתי ואתם אוהבים את הסרטון הזה, או שפשוט או שהוא יצא לא מוצלח, או לפחות תגידו לי כמה זה מוזר לכם ההייפר צ'ארג' החדש של פם שיצא בקרוב. אז אני רוצה להגיד לכם שלום ונתראה בסרטון הבא. יאללה.